שלום, אנחנו בערוץ טוב, ניתן לצפות בנו באתר, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה, לטוויטר, נמצא איתנו היום העיתונאי והפובליציסט ארי שביט, מקור ראשון, שלום ארי. שלום שלום, טוב להיות איתכם שוב. טוב להיות איתך, נפגשנו כבר כמה פעמים לאחרונה, נראה שהכל שובר כאן שיאים לא פשוטים בכלל. סיכמנו כבר בשיחות הקודמות שלנו, לא התנגדת לעניין שצריך שינוי, שיש מה לתקן במערכת המשפט, אבל אני קוראת את הדברים שאתה כותב, ואתה אומר אפשר היה לעשות את זה זהיר יותר, אחרת, מוסכם. בוא תתייחס בבקשה. תראי, אני חושב שאנחנו פה באמת בטרגדיה ישראלית, קודם כל בגלל חומרת המצב, ובית מכיוון שחלק ניכר הוא מיותר. זאת אומרת, יש בעיות בחברה הישראלית ויש לנו ויכוחים, גם ענייני ארץ ישראל, גם ענייני דת ומדינה, גם היחס למיעוטים השונים, ענייני החרדים, ענייני הערבים, יש הרבה בעיות שהן בעיות אמיתיות, גם אותם אני הייתי שמח אם ניישב בצורה הולמת וננסה להגיע לפשרות והסכמות, אבל החילוקי דעות והבעיות הם, זה דברים אמיתיים. מה שקרה לגבי מערכת המשפט הוא מיותר לחלוטין, כיוון שאני רוצה להזכיר לצופות ולצופים שלה, שמי שהתחיל את הביקורת על בית המשפט העליון, היה יצחק רבין, הוא ולא אחר. בסיבוב השני, מי שמתח ביקורת על מערכת המשפט, היו אנשי מפלגת המרכז, אהוד אולמרט, חיים רמון, דניאל פרידמן. אבל לא קרה שום דבר, לא נעשו צעדים אמיתיים. רגע, תכף נדבר מה שאתה. אוקיי. אומרת שאם הימין היה בא עם הצעה, שהצעה של רפורמה, ולא הצעה של מהפכה, אפשר היה ממש להגיע להסכמות, ממש אפשר היה להגיע להסכמות. במקום זה, ואני הזהרתי בשיחות איתך, וזה היה לפני שהייתה מחאה, ואת שמעת בקולי את המחאה שתבוא, שאמרת, את נדהמת, שאדם מתון כמוני, מרכזי כמוני, ציוני כמוני, מרגיש זעם כל כך נורא. אין לי כמובן שום טענות אלייך, ולא אל הצופים הצופים. להזכיר לך, כשפרדנו זה נפרטים... רק נרשם את המשפט. כן. נציגי הציונות הדתית בכנסת, שלערכתי לא מייצגים חלק עצום מהציבור של הציונות הדתית, הובילו מהלך מופקר, מופקר וקיצוני, בחמישה מפלסים שונים. קודם כל בנושא שדיברנו עליו, במקום לחפש הסכמות וליצור, כשעושים שינויים חוקתיים, לא עושים אותם ב-61. כל הביקורת על אהרון ברק ועל חוקי היסוד, היא שנעשה בכלל, אתה לא עושה שינוי חוקתי וזהותי במדינת ישראל, ברוב של 64 קולות. זה אחד. שתיים, אתה מנסה להגיע להסכמות, לא הצלחת, מצב אחר, לא ניסו. והלכו על מהלך מאוד מאוד כוחני. עכשיו, התוצאה אנחנו רואים, התוצאה היא שא' לא השיגו דבר, ב' פילגו את החברה, ופה אני מגיע כשאני מדבר על הקומות האחרות, ואז אני אשתוק ואתן לך להמשיך את הדיון. אנחנו במצב חירום לאומי. העניין האיראני הגיע לרגע האמת שלו. ואני אגיד את זה עוד פעמיים, כדי שמי שלא יגיד. העניין האיראני שמקבל אותנו 20 שנה הגיע לרגע האמת. העניין האיראני זה משהו שלא הפסיקו לומר לנתניהו, אין שום בעיה, אתה מנפח את הדברים לצרכים פוליטיים ותפסיק כבר. אז פתאום כולם נזכרים שהעניין האיראני אכן בוער, ואולי זה פלטה פוליטית. אני לא מדברת אישית עליך. אני אומרת שהשאירו אותו במשך שנים על העניין הזה. שנייה, אני הייתי נץ בעניין האיראני, לא במובן שאם לתקוף או לא לתקוף, במובן שזה נושא מרכזי, לפני שנתניהו נהיה ראש ממשלה ב-2009. אני 17-18 שנים לעגו לי, ביקרו אותי. זה לא אשמה פרסונלית כלפיך, אני רק אומר שהרבה מאוד זמן לעגו לו על התרשים ההוא המוכר עם הקו ועל הפצצה ועל הכל, אבל אנחנו רואים שהייתה הרבה מאוד אמת, כי גם עכשיו מחזיתות אחרות, בסוף בסוף מגיעים לפרוקסי הידוע, ובסוף בסוף יושב איראני בקצה. אז, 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 אז אני חוזר ואומר, אני בעניין הזה גמור. לפני נתניהו, לא הייתי צריך את נתניהו, ב-2007 התחלתי לכתוב שרחש הצנטריפוגות האיראני אותו דבר הכי רועש שיש פה, אוקיי? לא הייתי צריך את נתניהו, ונתתי לנתניהו המון קרדיט על זה שהוא שם את זה על המפה, על סדר יום בארץ ובעולם,
אז בוא נניח רגע, עכשיו אבל אני אומר, עכשיו הגיע הרגע, עומד האדם הזה, שזה מפעל חייו, אני מכיר אותו, אני מכיר את עוזריו, זה מפעל חייו, ברגע שזה מפעל חייך, אתה הולך לפצל את החברה ולרסק אותה? זה מה שאתה הולך לעשות? בוא נניח שהמוחים הם הבעיה, ואהוד ברק הוא הבעיה, אבל אתה בעניין המציאות, צריך להבין את המציאות. רגע לפני מלחמת ששת הימים, היינו הולכים לעשות איזה שינוי מז'ורי, שלהפוך את ישראל למדינת כל אזרחיה, כשהיה רוב מוחלט לשמאל החילוני? אני חושבת זה שאפשר... זה רגע לאחדות לאומית, זה רגע, אני מאמין באחדות לאומית בכלל, אבל ברגע כזה, ולכן כדאי מאוד שאת עניין נחזור לעניין של רפורמה, נחזור לעניין של הסכמות רחבות, זה לדעתי זה אפשר לעשות את זה באופן מהותי, ובמיוחד נבין שבמצב החירום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו זקוקים היום יותר מאי פעם לאחדות, ואז גם להתחיל לפתור את כל הבעיות העומק שצצו פה בזמן האחרון. הרבה מאוד אנשי ימין יסכימו, הם היו פה. הרבה מאוד אנשי ימין יסכימו על זה שלא הייתה הסברה. אני אפילו אלך צעד קדימה ואגיד, לא שלא הייתה הסברה נאותה, לא הייתה הסברה. וזה ליקוי נורא בעיניי. דבר נוסף, יצאו בהצהרות מאוד גדולות, מבהילות, ניקח את זה בחשבון, למרות שחלק מהתבהלה נוצרת בכוונה מלאכותית ויש לה הרבה השלכות ותכף נדבר. אני לא אומרת שהימין נטול תקלות בסיפור הזה. שתי התקלות האלה של אי הסברה ויציאה בהצהרות מבהילות פתאומיות גדולות, יכול להיות מאוד שהיה אפשר לעשות את זה הרבה יותר חכם. אבל מכאן להגיע ללשרוף צווי גיוס, לסרב לשרת במילואים, לסרב לעלות על מטוסים ולהתאמן, יש לכם ילדים כאן, להם, זה לא אישי שוב, יש הורים כאן, יש אותם, יש כלכלה שצריכה להמשיך להיות יציבה כי כל המשק תלוי בה, כי בריאות תלויה בה, כי ביטחון תלוי בה. כל האמירות האלה, לשבת ב-CNN ולגרום לאנשים להגיד, אולי לא כדאי להתעסק איתם עסקית, אולי כדאי רגע לחכות, דברים כאלה, ואחר כך לבוא ולהגיד, הכלכלה מתמוטטת, כשהצהרות כאלה ממוטטות אותה, הרי לבוא ולהגיד פייק של הורדת דירוג אשראי, כשלא ירד הדירוג, ירדה התחזית, והם מסבירים שם בדוח, על מה? בדיוק האנשים שזועקים נגד. הכל לגיטימי? אני אענה. אני חושב שיש זרמים שונים במחאה, וצריך להבחין ביניהם. אני חושב שהרוב המכריע של אנשים שיוצאים להפגין עם דגלי ישראל, שאני כל כך שמח שזה עכשיו לא דגלים שחורים, אלא עם דגלי כחול יש לבן. יש עדיין דגלי אשף ושרים... שם. לא, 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 רגע, זה מה, כן. סליחה. אני ממש מאוד מכבד אותך. האחרונה. אמירה הזו זה ממש כמו להגיד שכל ההתיישבות, זה ממש לא, מגביל לא, להגיד שכל ההתיישבות גם. ביהודה ושמרון היא חבורת פורעי חוק מיצהר לא. ויתאמר. זה לא הוגן, זה ממש לא הוגן. עצמי, אני לא יודע אם את הלכת לראות, אני הלכתי לראות. זה אנשים שהרוב המכריע, שמעולם לא הפגינו, הרוב המכריע הם אנשים שהם לא שמאל בכלל, זה אנשים שחרדים לישראל, והם נאמנים לישראל לא פחות ממך, לא פחות מהצופים והצופות שם. אני שואלת על המוחים הקיצוניים, אני אענה לשאלה שלך, יש חבורות בתוך המחאה, ויש אפילו אנשים מצוימים, אני לא רוצה להגיד שמות, בין מנהיגי המחאה, שמשתמשים בביטויים שבעיניי הם לא ראויים, שעושים מהלכים שבעיניי לא ראויים, אבל אני ממש מציע, כיוון שגם את וגם אני, ולכן אנחנו מדברים, מאמינים כך בדיאלוג הפנים ישראלי והפנים יהודי, אני מציע לצופים ולצופות שלך לעשות חשבון נפש. מה שקרה פה הוא שהציבור שזכה בבחירות, והוא זכה בבחירות, והוא צריך להרכיב את הממשלה, ואני לא חולק על זה. אין ויכוח. אני מקבל את זה לחלוטין. אבל הוא לא הבין תוצאות הבחירות. הוא לא הבין, הוא עשה, ואני אמרתי, אני חושב שאמרתי לך, זה לך, אמרתי את זה לחוד ברעיון לישראל היום, אמרתי, הטעות שהציבור הדתי-לאומי והימני עשה, דומה לטעות שרבין עשה באוסלו. רבין קיבל מהציבור מנדט לאוטונומיה פלסטינית מוגבלת ביהודה ושומרון, ובגלל ביילין ופרס ולא חשוב, הוא הלך אל ערפאת, הוא הלך אל המיצובישי, והוא הלך לכל המלאכים האלו. הוא לקח אני, מנדט מוגבל. אני לא במקום הזה של להגיד, בגלל שהיה... אתם עשיתם בדיוק אותו דבר, אתם עשיתם בדיוק אותו דבר, קיבלתם אז... מנדט מוגבל, לא הבנתם אותו, לא הקשבתם לציבור בצד האחר,
וכתוצאה מזה יש פה התקוממות ציונית אמיתית שכמוה לא הייתה עשרות שנים בצד השני. ביקשו הידברות, נתניהו אמר... בציונות הדתית ובימין הישראלי, התוצאות מפלגת העבודה ירדה מ-45 מנדטים ל-4 מנדטים בגלל אוסלו, לא, וזה לא מה שיקרה לימין הישראלי. אם הוא לא יתעורר, אתם תקומו בבוקר עם 15 מנדטים, זה מה שיראה. עם ישראל, להיות? הציבור הליכודניקי לא אוהב את מה שקורה פה. אמרו מה אנשים... שרוטמן ולוין הובילו אליו וסמוטריץ' הוא מהלך שעם ישראל לא רצה ולא רוצה, ולכן כדאי להתעורר ולהבין את זה. אוקיי. אני... ביקשו הידברות, נתניהו פסה צעד קדימה ואמר, אני עוצר, מדברים. כשאנחנו שומעים את האנשים, גם ראשי המחאה וגם אחרים, הרי עכשיו זה לא באמת על הרפורמה. אתה מסכים איתי שההפגנות הן לא על הרפורמה, אנחנו שומעים שם דברים אחרים לגמרי, על הפלת שלטון, על בקשה להקים ממשלה בלי תהליך בחירות בכלל, על הפרדת דת ממדינה. עומד יאיר גולן ואחרים ואומרים, אנחנו לא נשקוט ולא נפסיק, אין לנו שום עניין בהידברות, זה בכלל לא על הרפורמה, אנחנו רוצים להפיל את הממשלה שביניהם היא לא לגיטימית. יושב אהוד ברק, ראיתי אותו במו עיניי, בריאיון ששודר ברחבי העולם, אומר הם רוצים לשרוף את מסגד אל-אקצא. אני לא צריכה להסביר לך מה המשמעויות של אמירה כזאת אל העולם. כותב ציוץ, זה היה באוויר מספיק זמן, הגם שהוא מחק אותו לאחר מכן, ואומר בפה מלא, אדם שהיה רמטכ"ל וראש ממשלה על נשק גרעיני. אין גבולות אדומים, אנחנו חיים פה ביחד. אני... אז בואי, אז תשמעי, הרי אני אמרתי קודם, אני מעדיף לא להכנס לשמות, אמרתי שיש הרבה התבטאויות, וגם מעשים פה ושם, שאני מאוד לא אוהב, אני לא מקבל, אבל אני יכול עכשיו, ואני לא אעשה את זה, לתת לך רשימה של 20 התבטאויות ומעשים, שחלק מאנשי הממשלה הזו עושים על בסיס יומי, רק נאמר אתמול, קריאות לכינוי של כל הצד השני כבוגדים, וכל מיני דברים מהסוג הזה, וטעויות דרמטיות. אני בכוונה הולך להגיד דבר שהוא רגיש לצופים הצופות שלנו, אני חושב שחשוב להבין אותו. ששר האוצר מדבר על חווארה כפי שהוא דיבר, הוא עשה טעות. עכשיו, אפשר לרצות שעבר הירדן המזרחי גם יהיה בארץ ישראל. אני לא מדבר, זה לא עם אנשים עם שמאל, זה עניין של שכל. ברגע שיש אמירות מהסוג הזה, כמו אמירה על חווארה, זה נתפסת כממשלה מופקרת, לא עניין של ימנית, זה ממשלה שלא, היא הבטיחה משילות, היא לא עושה משילות, הבטיחה יוקר מחיה, לא עושה יוקר מחיה, ברגע מול האיום האיראני היא הביאה לפילוג נורא, הביאה גם למחאה. בואו נתעורר. אני לא מציע עכשיו לעשות רשימה של האשמות וציטוטים מטלי גוטלב ודוד אמסלם ודברים נוראים שאחרים אומרים. ואני מציע לך טענות שאת חלקן אני מקבלת, את חלקן פחות, אבל אני מעניין אותי לשמוע, כדי שיפסק כל הטירוף הזה, צריך גם להגיד, אולי גם הצד השני צריך להתעורר ולראות שהבהלה היא לא באמת במימדים המוצדקים, שאפשר לחשוש ואפשר לשאול שאלות, וכשהצד השני בא להסביר, יש הרבה מאוד אנשים שאומרים, אל תסביר בכלל, אני כבר יודע, אני כבר יודע שהולכת להיות מדינת הלכה, אני כבר יודעת שאני לא אוכל ללכת עם גופייה, אני כבר יודע שלא נוכל לנסוע בשבת בשום כביש, גם ברכבים הפרטיים, יש פה... האדרה מטורפת, העצמה לא הגיונית. אז זה, קודם כל אני אומר לך שהמהפכה, ואת שמעת את זה בשיחות קודמות, המהפכה המשטרית, אני אתן לך רק נקודה אחת מקודם כל, המהפכה המשטרית, וזה שמה, ככה היא הייתה, הייתה טעות, אני עשיתי קודם השוואה לאוסלו, אני עושה השוואה אחרת, זה דומה למה שיריב לוין עשה לבנימין נתניהו, זה מה שאריאל שרון עשה למנחם בגין. הוא לקח אותו למבצע מטורף, הבטיח לו שהוא ייגמר תוך חודשיים, והוא לא הבין שהוא הורס לו את הממשלה והורס לו את העתיד. זה מה שקרה. ברגע, ואני אגיד לך מה הנקודה שהרתיחה אותי, אני שמאמין ברפורמה, שרוצה אחדות, שמכבד את הציבור שלכם ורוצה שותפות איתו. אני, שהביאו הצעה שהכנסת תבחור, שבוועדה לבחירת שופטים, 7 מתוך 8 נציגים של הפוליטיקאים יהיו של הקואליציה, ואחד יש האופוזיציה, בזה איבדו אותי. באותו רגע זה זוכר, לא עניין שריבונות עם, וזה לא דמוקרטיה, זה עריצות רוב. ואפשר להתווכח על המספר, ואפשר גם להתווכח אני לא חושב, בפסקת ההתגברות, גם על המספרים, ואפשר לדון, אבל אין פה באמת נכונות, כשמישהו אומר, אני רוצה שהממשלה הזאת תיפול, גם לא בדרך לגיטימית, אני רוצה שתקום ממשלה, בלי הליך דמוקרטי, על מה יש לי לדון?
אז אני אתן לך נתון אחד שלדעתי סותר את התזה שלך. ושוב, אני מבין את הכעס שלכם, ולי יש ביקורת על חלק מהאנשים, אבל כל מה את חוזרת אליהם. תשימי לב מה התופעה הפוליטית האמיתית. בוא נעצום את העיניים. מה באמת קרה פה בצד של המרכז שמאל? הופיע מחדש גיבור ישן שכמעט אומת פוליטית בשם בני גנץ. בסופו של דבר, מה שהשורה התחתונה של כל התהליך הזה, שאנשים רוצים את הדבר היותר מתון ויותר ממתן ויותר בוא מאחד. בוא נדבר עליו קצת. וכל בוא, אנשים בוא שאת קצת. מזכירה אותם, רק שיהיה עכשיו, אנשים שאת מזכירה אותם, הם, אין להם שני מנדטים. אין להם שני מנדטים. אוקיי, וזה, בוא אני, נדבר קצת על בני גנץ, הבחור הטוב מהכפר הירוק. ואני שמה בצד את הדברים הצהובים. אני שמה בצד את המעללים שדיברו עליהם. אני שמה בצד את עוזר הבית והריגול. אני שמה בצד את הטלפון אצל האיראנים ולא נכנסת. ההתנהלות הכל כך בעייתית בעניין המימד החמישי, איך זה עובר בשקט, איך נסגרו שם הדברים, לא קיבלנו באמת מידע אמיתי, יש שם סכומי כסף אדירים, יש שם מידע רגיש על אזרחים, עליך ועליי, שאנחנו זה, לא יודעים על זה, עד על עכשיו. זה, על זה אתה רוצה לדבר משורי, כי אני באמת לא, אני לא כתב פלילי ואני לא כתב משפטי, ואני אני לא מומחה לדברים האלו. יש כאן אדם שאמר במילותיו, סיכנתי חיילי צהל בצוק איתן, יש פה אדם שכדי שיתנו לו להיות שר משפטים, סיכן אותנו בהבאת החיסונים והתנהג כאופוזיציה בתוך ממשלת האחדות. איך נקשרו לו הכתרים האלה של בחור טוב? אם את... אם את לא שבחנה בין בני גנץ לבין אנשים אחרים שעליהם דיברת קודם, אז זה מאוד מצייר אותי. כי אני עושה, ועדיין אומר, אני מסתכל על המאפו. אני המומה מזה יש... שהופך להיות המשיח. לא, שנייה. אף אחד, לא, אף אחד פה, לא, לצערנו אין משיחים פה, אוקיי? בשום צד. אני אומר דבר כזה. כי בשביל, לא רק השיח המכבד, אלא כדי שאנחנו בנקודת מי, אני הייתי בטוח שאנחנו נדבר היום על דבר אחר, שזה הספר שכתבתי, בתוך המצוקה, לא, זה הצעד הבא. להציל את ישראל, ושהוא מנסה להתעסק במקרו, בעיקר של העניין. והעיקר של העניין הוא שמה שקרה, שבתהליך של החרמות הדדיות, והעצמה של ניגודים, שלדעתי ברמת עם ישראל הם לא קיימים, הם לא קיימים בישראל האמיתית של החיים עצמם, בנתניה ובבת ים ובהרצליה ובבאר שבע, רוב מכריע של הישראלים, היהודים הישראלים רוצים מדינה יהודית, דמוקרטית, הם שרתים בצהל, הם עובדים, הם משלמים מיסים, הם אזרחים טובים, הם ציונים טובים, הם לא מיוצאים בכנסת, הכנסת יצאה מדעתה, הממשלה יצאה, ולא הממשלה הקודמת, הממשלה הזו יצאו מדעתה, יצרו לנו חילוקי דעות במקום שאין חילוקי דעות, ונשמעו קריאות אחרות לגבי מדינה יהודית, וזה מה שהכי מפחיד, כי הבסיס שלנו פה, ולא כי אני אדם דתי, הבסיס שלנו פה באמת, אני מקווה שעל זה אנחנו מסכימים, העניין של ארץ ישראל ולא שום מקום אחר, קשור ליהדות, לא קשור למשהו אחר, הקושן שלנו הוא התנ"ך, לא צריך להיות אדם דתי כדי להבין את זה. ויש פה בקשה להפריד, ויש פה בקשה לא להתייחס, ובמגילת העצמאות 20 פעם בערך מופיע השורש יהודי, יהודית, יהודים, ואנשים פה אומרים, אנחנו כבר לא מתייחסים לזה. בוא ניתן לך סקופ, את מדברת על אדם שהסבא רבא שלו שהיה חסיד מהתומכים הראשונים של הרצל, יצא נגד הרצל באופן מאוד מאוד חריף, בעניין אוגנדה, בגלל שהוא כל כך האמין בארץ ישראל, אז אותי את לא צריכה לשכנע, אני נולדתי לתוך הציונות, ואבותיי וסבותיי נולדו לתוך הציונות, ואת לא צריכה לשכנע אותי. אבל ציונות הולכת עם יהדות, ויש פה מהלך שמנסה להפריד את זה. בצד השני, אז בוא אני אגיד לך על הצד השני, הצד השני זה שאם אנחנו מחויבים לעם היהודי, אנחנו לא יכולים להפנות את העורף ל-80% מהעם היהודי, מה שהממשלה הזאת עושה. כשאנחנו מוצאים מן הגדר, בתורה שהממשלה הזאת, חלק מהממשלה הזאת מנסה לעשות, את 85% מיהדות העולם, ואת הילדים שלי, בזה שמנסים לכפות עליהם כיסה יהודית מסוימת, אז זה פעולה אנטי-יהודית. אני מחויב לעם היהודי באופן טוטלי, אבל העם היהודי כולו, וכשבעצם רומסים ומבטלים חלק עצום מהיהודים, ואומרים להם אתם לא יהודים, ואנחנו, מיעוט של 15% בעם היהודי, אנחנו נקבע לכם מה יהודי ומה לא, אז זה פעולה נגד העם היהודי. זה פעולה נגד העם היהודי, כדאי להבין את זה. לכן, צריך לחזור ליסודות. אין 15% יהודים שדוגלים בדת ובמסורת. אם אני מחברת חרדים דתיים ומסורתיים, 15%?
אם את מדברת על עם יהודי, אני מדבר על עם יהודי כולו, כולל התפוצות. אם את מדברת על עם, לא, אני מדברת על ישראל. את מדברת על 25%. אם אני מדברת על עם יהודי, עם היהודי כולו, בוא נגיד, את יודעת מה, נעלה את המספר, זה 20%, חרדים ודתיים אורתודוקסים. יש כאן רוב שדוגל, אתה מחבר חרדים, דתיים, מסורתיים, המספר הוא רוב. אז זה הוויכוח שלי איתך, המסורתיים הם לא איתכם, המסורתיים לא איתכם, המסורתיים לא רוצים את מדיניות הקיצוני, המסורתיים לא, הרוח הקנאית והרוח הקיצונית הזו, היא לא מקובלת על רוב היהודים המסורתיים בישראל. אני דיברתי על עניין של מדינה יהודית, על הבקשה להפריד דת ממדינה. רוב האנשים לא מבקשים את זה. אני לא רוצה להפריד דת. מדינת ישראל קל להיות מדינה יהודית. אז אני שמחה שאנחנו מסכימים על זה. והיא קיימת מדינה יהודית. אבל צריכה להיות סובלנות כלפי זרמים שונים ביהדות וגישות שונות יהודים. אנחנו מגיעים ל... ולכן הטעות, הטעות שהממשלה הזו עשתה, שהיא לא רק הרפורמה, שלקחו את המנדט שחשבו שקיבלו, ולקחו אותו רחוק מאוד בלנסות לכפות תפיסה של זהות יהודית מסוימת, על רוב שלא רוצה אותה. וזו הייתה הטעות, אני אומר, הגיע הזמן לא לחשבון נסת. אני לא זוכרת שהיו מרכיבים בארבעת הסעיפים, נעשתה פה טעות מאוד בהבנת תוצאות הבחירות. בארבעת הסעיפים שעלו, לא הייתה שום... לא היה שום אזכור של היבט דתי הלכתי שמה שהולך להשתנות בסטטוס קוו שמופיע כאן, וזו תבהלה שיצר מחנה אחר שהודיע לאנשיו שהולכת לקום פה מדינת הלכה, ואין שום כוונה כזו. זה ברפורמה המשפטית, אבל במקביל, חלק ממה שיצר פה את התגובה כל כך חזקה הזו, שבמקביל הייתה תחושה בימין שהוא מבחינתי הימין הרחוק, שזה הרגע, עכשיו אנחנו נכפה לכם את הכל, עכשיו אנחנו קיבלנו מנדט מלא לזהות יהודית מלאה, ואנחנו נעשה, ואני קראתי את ההסכמים הקואליציוניים, לאדם כמוני ההסכמים הקואליציוניים הם סיבה מעולה לתבהלה. יש כאן הרבה מאוד פייק למדינה, הם מובילים למדינה מעיניים, וישראל לא נוסדה ככה, וישראל לא תעוד ככה, אם ישראל לא תהיה גם דמוקרטית, ואם ישראל לא דרנית, 21, אין שום כוונה כזו. אם יעשה פה ניסיון לקחת אותנו חזרה, להיות סיכריקים, ולדחו אותנו למצדה, המקום הזה לא יחזיק מעמד, תבינו. ולכן גם, חשוב, גם אנחנו לא מעוניינים בזה, אף אחד לא מעוניין בזה. סליחה, עם כל הביקורת המחאה, כדאי להבין, כדאי להבין, ישראל, הסוד ההצלחה של ישראל, שיש לה גם זהות יהודית חזקה, גם זהות דמוקרטית, גם זהות מסורתית, גם זהות מודרנית. שנעשה פה ניסיון לרמוס את הזהות הדמוקרטית ולהתנתק מהעולם ולהתנתק מהמאה ה-21 ולהתנתק מהמקהילה בינלאומית ולדבר על חוואה ולסרוק בחוואה. אני לא אעבור איתך שוב כי לא נלאה את הצופים. אין שום רצון להפוך את המדינה לדיקטטורה. עברנו על הסעיפים, אפשר להתווכח על המספרים, אבל הם עדיין אומרים מתן כוח לעם, זה לא נראה לי דיקטטורי, אין שום רצון להקים מדינת הלכה, וזה חשוב שאנשים כמוך דווקא יגידו את זה, כי אנשים אחרים באמת מסתובבים מבעלים באמת. לכן אני אומר, לכן בוא נוביל את השיחה הזו למקום טוב, אני בעד מקומות טובים, ואני אדם מאמין, אני יהודי מאמין ואני ישראלי מאמין. אני חושב שצריך ללכת, לנטל את המשבר הנורא הזה, כדי להוביל לתהליך הידברות, כי כל הנושאים עלו על השולחן עכשיו. עכשיו לא בכל אפשר להגיע להסכמות, אבל אני חושב שיש הרבה נושאים שאפשר להגיע להסכמות, אבל הבסיס הוא להבין שכולנו, הביטוי האמריקאי הוא האוהל הגדול, אנחנו באוהל גדול, המדינה קטנה, עם קטן, אבל האוהל גדול, וצריך להבין שכולם לגיטימיים, ולכולם יש מקום בתוכו, ואי אפשר כל הניסיונות, מימין ומשמאל לאורך השנים, לנצל רוב קטן כדי לכפות על המיעוט הגדול דרך מסוימת, זה קשל בהתנתקות, זה קשל באוסלו, זה קשל עם מהפכת המשפט, זה קשל אצל הימין עם מלחמת לבנון הראשונה, וזה קשל באופן מדהים עם הממשלה הימנית הכושלת ביותר שהייתה בתולדות ישראל. אם הממשלה תתעורר, ואני רואה סימנים את זה מסוימים אצל נתניהו, היא תתעורר, תבין את התורתי, לא חייבת להודות בכל רם, ותתחיל דרך חדשה, אפשר יהיה לדרך לצאת לעתיד אחר. אם יעשה ניסיון לחזור ולכפות על חצי מהישראלים, לדעתי זה יותר, לתורת הסקרים, זה יותר, רוב הישראלים מבוהלים ממה שהממשלה הזו עשתה. רוב הישראלים מבוהלים. אנחנו נתווכח, רוב הישראלים מעוניינים בשינוי, אולי לא בצורה שהוא מתבטא כאן. ולחשבון נפש אמיתי ולהתחיל,
הדרך החכמה לממשלה, וזה הצעתי הידידותית לימין על כל הגפר, תחזרו לשניים בנובמבר. איבדתם את הדרך בשניים בנובמבר. לא הבנתם את תוצאות הבחירות והלכתם לדרך רעה מאוד. תחזרו לשניים בנובמבר, תשלטו, תמשלו, ניצחתם בבחירות בצורה מכבדת, שפויה, רציונלית, שפותרת בעיית המשילות, פויתת יוקר מחיה, ובראש השנה מתכוננת לרגע של מבחן לאומי עליון שעלול להיות לנו השנה או בשנה הבאה או בשנה שאחר כך. לצורך זה, קודם כל, אחדות לאומית. רואים... אחדות ישראל היא קריטית. כשאנחנו רואים שר לביטחון לאומי שלא יכול לעשות שום צעד בלי שגברת מיירה אומרת לו אתה לא יכול, כשאנחנו רואים ראש ממשלה שכל דבר מייחסים לו ניגוד עניינים כשהיא בעצמה בניגוד עניינים מכיוון שאחד מהסעיפים של הרפורמה מדבר על ייעוץ משפטי, כשאנחנו רואים את השביתה שלא הייתה חוקית בשום דרך מחליטים ברגע אחד להשבית כאן משק שלם ויש גיבוי משפטי שאי אפשר לתאר בכלל, כשאנחנו מבינים שהדיפ סטייט שחשבנו לתומנו שהוא רק במערכת המשפט ועכשיו הוא גם בכלכלה, גם ביתר המנגנונים במשק, פתאום מתגלה שכל הזמן התקיימה פה תת מדינה ששלטה על הכל בעצם, דרך הכוח שהיה לה במערכת המשפט שאי אפשר להשאיר אותו כל כך מוגזם, דרך מערכת תקשורת שמדבררת הפגנות שכבר לא מסתירה בכלל, כמה אפשר למשול בנתונים האלה? הדברים שלך באמת, בתוך הערכה העמוקה שלי, הדברים שלך מאוד מעציבים אותי. כי לא מעט מנקודות שאת מעלה עם נקודות רציניות, ואני אמרתי, אני רוצה, שאני רוצה רפורמה, אני רוצה שגבולות המשפט יתוך מה, אני רוצה מערכת משפט עצמאית לגמרי, שהפוליטיקאים לא שולטים בה, ואני רוצה מערכת משפט שתגן על זכויות האדם וזכויות האזרח וזכויות המיעוטים ועל כללי המשחק. אני חושב שהיה פה יציאה מאיזון וצריך לחזור לאיזון, ואני רוצה שינויים בעניין הזה. על התקשורת הישראלית יש לי הרבה ביקורת, לא נחזור על זה עכשיו, אני חושב שאמרת לך בפעמים קודמות ואני יכול לומר. אבל, אל תתבלבלו, אני מציע לך ומציע לצופים וצופות שלכם, אתם התבלבלתם, התבלבלתם. הביקורת הזו, שהיא נכונה פה ונכונה שם, ועצמי, אני רוב החיים שלי הבוגרים בעשר, ודאי עשר עשרים שם, אני מתחתי את הביקורת הזו. על, על, יש על, כאן על, שוטרים על שחוסמים כבישים רגע, אני, עבור אני, המפגינים רגע, מראש. תני לי רגע לגמור את המשפט. אתם תסתכלו על הסקרים. הליכוד הוא ירד להיות המפלגה השנייה או השלישית בגודלה. שליש מחברי הליכוד לא אוהבים את מה שקורה. ואני מונתה פה ממשלה שהיא לא ראוצרים שלא מתפקדים כמו שצריך. לא פותרים את כל הבעיות שמבחינה לאומית הם היו אמורים לפתור. ובמקום זה היה פה שחרון כוח. והיה פה עמוק לתפוס כוח. אתה חוזר ואומר, אני מבינה את הביקורת על הימין ואפילו מסכימה לחלק ממנה. ועכשיו אני רוצה להגיד לך משהו בעניין הזוועה של המשפט. מה? משפט על המשפט. איך יכול להיות? הרי אני שותף לביקורת שצריך שינוי, אבל האומנם היה כל כך נורא, בוא אני רוצה להגיד לך משהו. נתניהו והימין התגאו בצדק בעשר שנים של צמיחה וביטחון והסכמי אברהם. מה שהיה נכון. זאת אומרת, בסדר גמור, זאת אומרת שאתם פעם לא היה דיקטטורה כזו נורא, נתניהו הצליח לשלוט ולייצר פה יציבות כלכלית, אז היו החלטות לא נכונות שבית המשפט אני מסכים, וצריך לתקן, נכון, לא, אני מדבר על תבהלה, זו הייתה תבהלה, הייתה בימין תבהלה בעניין בית המשפט, זה צריך לתקן, כן, לא קרה, זאת אומרת, יש לך עוד דבר, הימין כל כך אומלל, מפעל ההתיישבות התחיל, כדי שאנשי אופן לא חוקי נגד ממשלה נבחרת עם רוב, ובמשך השנים המפעל הקטן הזה הפך להיות, אתם חצי מיליון מתיישבים, ניצחתם בגדול, המדינה זהותה נהייתה יותר יהודי, את כל הניצחונות האדירים שקיבלתם אתם שכחתם והתמסרתם לאיזו תחושת קורבנות מול הדיפ סטייט והבית המשפט וכל זה, מצבכם היה מצוין, מי שגרם את הנזק הכי גרוע לימין הישראלי ברגע שיקול הדעת. אמרנו את זה בתחילת הדברים, שדברים איבדו פרופורציות, לא הייתה הסברה והייתה פומפוזיות מוגזמת בהצהרות הראשוניות, ויכול להיות שגם בהערכה של אני מסכימה, אני מחכה לשמוע את הביקורת שלך על הצד השני, אני פחות שומעת, אבל אני כן רוצה... אני מוכן, אין לי שום בעיה, אני אומר, לפי הסדר,
אני חשבתי שהאופן, אני כולי בעד חוקי היסוד שעוברו, אבל האופן שהם עוברו בשנת 92 היה ביחסים חוקה, החלטות של ברק, אקטיביזם, הרחקת הלכת, ויש לי הערכה עמוקה, ואהרון ברק הוא ציוני אמיתי שתרם תרומה אדירה לביטחון ישראל, ותרם תרומה אדירה להתיישבות. אתם תראו מה שיקרה להתיישבות כשלא יהיה בית המשפט שיגן עליה. מאיר שמגר ואהרון ברק יצרו את הבסיס המשפטי שאפשר את ההתיישבות, ואת זה שוכחים, אבל הרחיקו לכת, והחוסר ייצוג של מזרחים בבית המשפט העליון הוא שערוריה, וההתעצמות, העובדה שהמחנה של המרכז שמאל, הייתה לו נטייה לחזק את הגורמים הלא נבחרים, זאת אומרת, הוא אהב את התקשורת, הוא אהב את בית המשפט, הוא אהב את הפקידות, כל זה אני מסכים, מי זה ועד פרנויה של דיפ סטייט, יש הבדל גדול, אתם הימין שלט פה, מ-50 שנים האחרונות, 40 שנים בשליטת הימין, ההישגים של הימין היו הישגים אדירים, ובאופן פרדוקלי, מי שמסכן, מי שמסכן ומחריב את הישגי הימין, ברגע של סיוט, בכל מקום, בשמאל ובימין, הטעות של בנט ולפיד הייתה ללכת עם רם, והטעות הגדולה של הימין, הולכים עד הקצה, מקבלים את ההפך, מקבלים בומרם. וזה מה שחשוב, לא חשוב הפרטים. ולכן אני מציע לכולנו, ואולי בזה נסיים את זה, אני מציע לכולנו להתכנס למרכז, לא במובן של מפלגות המרכז. אני מבינה. אלא להתכנס איזשהו מקום, צריך לבנות, צריך לבנות, צריך עם חזק, ברמת השטח, ברמת החיים, אנחנו מדהימים. אין עוד עם כמו עם שלנו, אנחנו עם סגולה אמיתית. אתה כותב את זה בתחילת הדברים שלך? אנחנו מפלגים ואנחנו הורסים את עצמנו. בוא נצא מזה ובוא נעבור לגישה באמת מאחדת, והבסיס, ועל זה כתבתי ספר שאני אשמח לדבר איתך עליו פעם הבאה, הבסיס הוא ברית ציונית, לחזור לכך שהכוחות הציונים בישראל מאוחדים, גם בחילוקי הדעות ביניהם, אבל הם בונים את המרכז, הם מחזיקים את לב המדינה, בונים את המדינה מחדש על הבסיס הציוני האמיתי, ברית ציונית אמיתית, סוג מסוים של ממלכתיות מחודשת אמיתית שתביא בלנס בין כל הדברים האלו, וסוד האיזון שהוא הסוד הציוני, יהודי ודמוקרטי, לאומי וליברלי, מסורתי ומודרני, זה האיזון. אם מפרים את האיזון, הולכים למקורות גרועים. אמרתי את זה לשמאל בזמנו, אני אומר היום, ואני מאוד מקווה שכתוצאה ולקראת יום העצמאות ה-75 שלנו, נתעשת, נתבגר, נושיט יד אל אחיו ויד אל אחותו, ונתאחד מחדש. לזה גם אני מצטרפת לחלוטין. אנחנו נקבע מועד לדבר על להציל את ישראל. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה וכל טוב, ושבאמת נקווה לבשורות טובות. אמן. תודה. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים להצטרף לרעיונות הבאים בעזרת השם, להתראות.